אתמול דיברנו, ודיברנו דברים יותר כלליים בעניין. נעשה קצת לדבר יותר פנימה, אולי אם הציבור רוצה כך לשאול את שאלות, לעורר נקודות, אבל לגעת באיזה דבר אחד מתוך כל העניין. אני מדבר על דברים שאני פוגש תוך כדי משך היום, ואני חושב שכולם פוגשים, אז זה מנסים לדבר ולהביא לזה קצת הסתכלות באור דבר הצדיקים, באור האמונה. כמו שכבר הזכרנו, אני חושב שזה הקדמה נכונה לכל דבר שנדבר, שצריכים לראות בכל דבר הזדמנות. הזדמנות, ההבדל בין אחד שמתמוטט לאדם שמתחזק, זה האם אתה רואה את עצמך רק בהישרדות, או שאתה עכשיו בהזדמנות. זה הבדל גדול מאוד, אדם שנמצא בהישרדות, אנחנו פוגשים מסביבנו מלא אנשים שמייצגים את הצד הזה, זה אדם שאין לו את ה... אולי הוא רוצה להיות פה, אף אחד מאיתנו לא היה רוצה להיות במצב הזה, כן, אבל יש הבדל, אחד שהמוטו שלו, הקו שמוביל אותו, אני לא רוצה את הסיטואציה, אני לא רוצה. לבן אדם, שאומר, תשמע, זה המצב עכשיו, בוא נראה איך אני חי בתוך המציאות הזאת. ועוד יותר מזה, איך אני מפיק בתוך המציאות הזאת חיזוק. אף אחד לא בוחר. אתה לא בוחר את הדברים האלה, וזה גם חלק מה שיכול להוריד מאיתנו גם לחץ. זאת אומרת, אני לא בוחר. זה לא קשור לבחירה שלי. אני לא יכול, אם הייתי צריך להחליט אם לנסוע למקום שיש שם סכנה או לא, צריך לבדוק אם מותר לנסוע או לא. אם אני נמצא במצב מסוים, אני נמצא שם. יש לי בחירה האם להיות פה מוכה גורל, או לחיות פה באור האמונה שזה משהו אחר לגמרי. ואדם יכול להרגיש עם עצמו מאוד חזק את זה בחוש, רואים. כשאדם נמצא בסיטואציה, אפילו מסתם לדבר על משהו יותר ניסיונות פרטיים. אדם נמצא במצב של קושי, מצב של פחד במיוחד, מי שחווה פחד, מי שהתמודד עם פחדים. המצב התבוסתני, שאתה נמצא במצב של תבוסה, שאז אין כוחות נפש להתמודד עם כלום, זה המצב שבו המוח משדר לאדם, לא אמור להיות פה, מה זה קשור אליי? לא אמור להיות פה. וכשאתה חי עם השדר הזה שלא אמור להיות פה, למה זה קורה לנו? אין לך שום כוחות נפש, כל כוחות הנפש רפים. זה מאוד מעניין, אדם כאילו חסר כוחות נפש לחלוטין, הוא כולו מופקר לכל החיידקים ולכל המזיקים שבעולם, הוא לא מוגן, לא שומר, הוא לא אסוף. כן? יש כזה מושג שאדם חי בכזה מין מוד של אין לו נכונות, אין לו מוטיבציה, כמה שזה מוזר לדבר על מוטיבציה, מה מוטיבציה פה? צריכים לשרוד. אין לו כוחות נפש, כי הוא לא חי בכלל. החיים, במהות של דבר חי, זה דבר פעיל, זה דבר חי. זה לא אימנעות, זה חיים, זה חי, זה לא מוות, כן? אבל יש כאלה שהחיים שלהם לא חיים. זה מצב שאדם חי, ולכן רבינו אומר שהאדם שיש לו אמונה, חייב חיים. מי שאין לו אמונה, החיים שלו לא חיים. החיים זה אמונה. ויש הבדל, לכן אומר, זה קודם כל הבדל. אם אני נמצא פה עמוד שצריך להצמד אליו, הקו, הלוך הרוח, להתחזק את זה ביחד, וזה חלק מה שאנחנו עושים עכשיו, זה לא לדבר כרגע על איך זה לא יפגע בי, אלא על איך, מה אני חי פה, איך, מה להתמקד, כמו שבאנו אתמול, מה להתמקד עכשיו. ולכן אנשים שיוצאים משברים זה אנשים שאומרים איך אני הופך את המשבר הזה לצמיחה. פה זה קשה להגיד כאילו מה זה משבר, איך אני הופך את זה לצמיחה, מה אני משתמש בכל הרקטות, כל המתכת, אולי אני אעבור להשקיע במתכות, נשתמש בכל הנפלים בשביל למכור ברזל, איך נהם, כן, במובן אחר. כל הנפילות אמונה, כל הקשיים, זה יכול להיות בית ספר לאמונה, גילוי חדש לגמרי של אמונה בלב של כולנו וגם בלב של כל אחד ואחד באופן פרטי. אין ספק שכשיש לך ניסיון יותר גדול, אפשר לקנות שם לימודים עצומים. אז זה קודם כל, זה הקודם כל. ופה זה מתקשר מאוד עם הנקודה שרציתי בעיקר להתמקד בה. זה קורה במיוחד עכשיו בימים האלה. יש שתי תופעות, יש לחימה, יש מה שקורה, ויש עוד אירוע הרבה יותר גדול, הרבה יותר מסוכן. זה מה שקורה עם א', יש מה שקורה עם א', יש מה שקורה עם א', מה שאתה קורא, אם זה חדשות, אם זה עדכונים, הם הכל הקורה שאתה שומע ברחובות, כל מיני קולות וכל מיני דיבורים שיש בעולם, וזה לא עניין של מותר או אסור לשמוע או לא, השאלה רק איפה אתה נמצא, איפה אתה רוצה להיות בעולם, ואנחנו רואים דבר מאוד מאוד שמוכר לנו, אבל זה עכשיו עוד יותר, עוד יותר. יש לציבור תאווה, תשוקה, אתה יכול לקרוא לזה חולשה לתבהלה. יש אנשים משוגעים, זה צריך גם להגיד בפני, יש אנשים בעיות נפשיות שמנצלים זמנים כאלה של כאוס, הם רוכבים על הגל, אף אחד לא מבין מה נכנס להם לראש, פשוט זה הכיף שלהם, זה לא הכיף, זה שריטה, אני בקיצור. הם ממציאים שמועות, הם יוצרים כל דבר שחולף לה בגולגולת, הוא משווק לכולם, רק בדרך כלל בימי שגרה, אף אחד לא מדפדף ולא מפיץ שמועות לאנשים קוקוים. אבל בימים יותר לחוצים, אולי תכף נבין יותר למה זה ככה, אז יש מין כזה, האצבע קלה על ההדק, מיוחד בשביל שקצת קשר לטכנולוגיה, זה יותר מהר זה קורה.
ומפה לפה ומאוזן לאוזן, בלי להבין אפילו מה אמרתי, אנשים מריצים מידע וזורים את הפחד, כאילו זריעה וזריעה של הפחד לכל הכיוונים, ואנשים לא חושבים, אפילו אנשים חכמים, מעבירים, מפיצים מידע שבכל זמן אחר הם היו שמים את האצבע על הרקה, איך אתה, כאילו, איך אתה קונה מידע כזה, איך אתה כזה מהירות מעביר אותו הלאה לפני שאתה עונה לעצמך על השאלות שיש לך למידע המוזר והעזוי והתלוש הזה. וגם מה זה מועיל, למי זה מועיל. יש כזה דבר, זה מאוד מעניין, שכשיש בעלה, כולם יורדים לרגליים. כמו שיש פחד, רגליים מועדות. אדם, המוח שלו יורד לאזור הרגליים, לכפות הרגליים. ממש מוחו יורד לרגליו, מפחיד, ורגליו עולות למוחו. ולכן אתה רואה על אישי שיש איזה כל נפץ או משהו, כולם רצים. לעצור שנייה, המוח נמצא פה, הוא צריך לתת הוראות לרגליים ולא רגליים לראש. ולכן במקום שגם הוראות יבואו מלמעלה, מאיזה הנהגה מסוימת, ההמון מביא את ההוראות אל ההנהגה. זה תחילה לכן במלחמה שהיה לנו, מלחמה שהיה באמת בעם ישראל, את הגוף הצבאי שהלך לפי דברי התורה, לפי הכהן וכו'. אז היה את ההכרזה לפני כן, מהתחלה היה להם מותר לכל אלה שעומדים מאחורה, שאומרים שאף אחד לא ירוץ אחורה במערכה, שיש מערכה, יש להם רשות לקצץ את רגליו. שביש חוזר כי תחילת, איך כתוב? תחילת נפילה, מה? לא, תחילת נפילה, הניסה זה תחילה של הנפילה, זה נפילה ניסה. הנפילה זה תחילתה זה ניסה. גם נפילה כפשוטה, גם נפילה של הצבא שנופל ברגע שמתחילים לרוץ. מה? הרגליים. מזהירים גם את הלוחמים, אל תיבהלו מכל אלמות פרסות הסוסים והטופים שדרכם היה להרעיש ולעשות פחד. כי למה? כי יש שתי מלחמות, יש מלחמה פיזית, זה דבר אחד. המלחמה יותר גדולה ויותר רחבת היקף, יותר מסוכנת, זה מלחמה במוח, בשכל, ברגש, בנפש. וזה מאוד מאוד קשור למלחמה רוחנית, אתם אומרים, מלחמה רוחנית, זה ככה. וגם את זה צריכים לשמוע, ותכף נחזור לנושא שהתחלנו. נראה לנו שעכשיו זה מלחמה, אתה יודע, מדברים על חמאס, מלחמה עם, יש פה חמאס. אנחנו רגילים לדבר בדרך כלל בימי שגרה על מלחמות עם קליפות, בחינת חמאס, בחינת זה, בחינת אדום. עכשיו אתה אומר, זה מלחמה, זה לא מלחמה רוחנית. קודם כל חשוב לדעת, זה לא נכון. אין דבר כזה. כל פעם שיש דם ישראל נשפח, או שיש איום גם על הגופים, שזה גם ממד רוחני. עכשיו, מה נפקים לי תכף, אבל יש איזה מד רוחני. כלומר, יש פה, ודאי, לא סתם מחפשים את עם ישראל, את היהודים, מחפשים, שזוכרים את זה, מפה גם אפשר לשאוב הרבה חיזוק. זה לא סתם אקראי, לוחמים פה על חתיכת אדמה, זה ברור לכולם. מה נפקה מינה? שנבין, כי אנשים שואלים, אז מה אני יכול לתרום לקרב, או איך אני יכול? זה מאוד חשוב השאלה הזאת, כי אם אני לא לוחם, אז מה אני כן? אני מתגונן, ומאוד לא כדאי להיות אדם מתגונן. אדם מתגונן זה אדם חלש, אדם מסכן, שרק מתחבא מהטילים. תהיה לוחם. מאוד מעניין, חיילים שהולכים לקרב, לחזית, הם ציבור משתוקק להתגייס. פחד נמצא בדרך כלל בעורף. כשאדם נמצא בחזית, אנשים רגילים, זה לא שהוא מישהו אחר אמיץ. אדם נמצא בעמדה והראש שלו בנוי, אני הולך לתקוף, אני הולך להתקיף, אין לו פחד. זה או שאתה נמצא בפחד, או שאתה נמצא בנקמה, בהתקפה. אז אתה חייב לעבור מצב התקפה. שאלה מה? מה תתקוף? מי תתקוף? אז התקפה כן אנחנו לעשות אם אנחנו מסתכלים פנימה. קודם כל אדם צריך להבין מישהו לוחם. על המוח שלי, מישהו לוחם על הנפש שלי, מישהו רוצה לחלל את המקדש הפנימי הזה, ונבין, זה לא דבר ריקו, ובזה אני רוצה בעיקר להתמקד עכשיו בשיחה הזאת, כי זה לא דבר ריקו, היישוב הדעת של יהודי. יישוב הדעת של יהודי, השלוות נפש, הביטחון, הפנימיות השמורה של כל אחד מאיתנו, זה קדוש, זה לא רק הגנה פסיכולוגית, זה קדושה. כלומר, הפרצור חומת מגדלי, הנקודה שאנחנו יודעים שרבינו בליקוטי מראה מדבר על זה שיש חומות של המוח, שלושת המוחים זה חומות שמורים פני כל התאוות, אנחנו יכולים לדבר על זה בקשר לתאוות. לא פחות מכך, הזכרנו קצת זה אתמול בשיחה, באותה מידה, ולא פחות מכך, לגבי פחדים, תבהלה וכולי, זה אותו עניין, שיש קליפות וכוחות רעים שרוצים לפרוץ לאדם את החומות של המוחים ולהיכנס לתוך הראש. ואתה רואה את זה בחוש. ברגע שאדם מתחיל להתפזר, ומה זה תפזורת? תמיד תפזורת קשורה לבהלה, קשורה לתפזורת. פחד קשור לתפזורת, שאנשים מפחדים, הם בורחים כל אחד לבד. כשאנשים, לעומת זאת לוחמים, הם חוברים אחד לשני, לוחמים כתף אל כתף. כשמישהו רוצה לדחות אויב, הדבר הראשון רוצה לזרוע בשורותיו בהלה, כדי שכולם יתפזרו ויהיו בודדים. ברגע שהם מאוחדים, אי אפשר עליהם, כן? שהם נמצאים באחדות, אי אפשר עליהם. אדם נמצא באחדות, אותו דבר גם אחדות פנימית, שאדם נמצא בפיזור,
אין לו דרך להגן על עצמו מפני הפחד. כשהוא באחדות פנימית, אי אפשר להפחיד אותו. כן? תכף נבין יותר, אבל קודם כל להבין את הרעיון. ויש לנו אויבים רוחניים שרוצים, יותר מאשר למוטט לך את החוזה ולשלוח טילים, מה שהם רוצים, גם הם לא יודעים, הם גם יודעים את זה, הם יודעים. אנחנו יודעים שהחבר'ה האלה משתמשים כל הזמן עם פסיכולוגיה ועם מסרים, מסרים מהאויב, מסרים שמטרתם דבר אחד, לבלבל. אבל יותר מזה, מזל שלהם, יש מלחמה גם כמובן מבחינת הכוחות הרוחניים, רוצים דבר אחד, לגרום לנפש היהודית להתבלבל. היה סיפור, אני מאוד אוהב את הסיפור הזה, הבלזרוב נסע, דברנו בלז, נסע פעם בשביל מצס, בשביל אפיאס מצס, אני חושב. אז היה שם, אני חושב שזה אפיאס מצס, והוא נסע והיה לחץ של זמן להשיג, ספור זמן, אולי היה ברב יום, אתם לא יודעים מה. הנה יש לו קצת לחץ, והנהג נוסע, וכל העסק היה בבעלה כזאת. טוב, בשלב מסוים אמר לנהג לעצור שנייה בצד הדרך, והוא שומע אותו אומר ככה, הוא אישן הנפש מבעולו. יכול לעשות את זה כמה פעמים, הוא אישן הנפש מבעולו. הוא לא יכול לסבול את זה שהנפש שלו נמצאת שם מצב בעלה, אפילו שהוא רץ בשביל מצווה, ובוא, ויש לי להספיק ולעשות. כיוון שיש פה בעלה, הוא רצה, הוא לא הסכים להיות חלק מהאירוע הזה. בלי בעלה, בלי בעלה. אבל צריכים להספיק, בלי בעלה. בעלה, אתה כבר חיללת את הקדושה שלך. אל תיכנס, אל תיסחף עם הבעלה. אתה לא יכול להגן על עצמך עם בעלה. אפשר עם ישוב הדעת, כן. מה שמגן על האדם זה החומות של המוחין, הישוב הדעת. וכשאדם באמת נפרץ לאותו חומות מוחין, תכף נבין קצת יותר מעשי, גם איך ומה, אבל כל אחד יכול להבין את זה. כשנפרץ חומות המוחין, באמת הוא מחולל. זאת אומרת, אתה מרגיש את זה מיד, אתה רואה. אנשים מסתובבים סביב הזנב של עצמם, מבולבלים. גם אפשר לבוא להבין את המצב, נמצא עם מצב כזה שיש כזה בלגן, חוסר סדרים, כולם נמצאים עסקים מתכונת מלחמה, כן? יש כבר סעיף מלחמה, אז אנשים מגיעים לעסק, מדבר, אם ידשיג, הוא לא זה, הוא לא נמצא, יש תחושה כזאת של רחובות ריקים, ועל כולנה, אתה הולך לחנות, עכשיו דיברנו פה, מדפים מסומנים, טואלט אין, חלב אין, לחם אין, ביצים אין, הכל יש, לא בוא, שכל אין, אין ישוב הדעת, פשוט, אנשים אין להם ישוב הדעת, שמגיעים לחנויות מעמיסים, הרימות של טואלט. לפני 3 שנים בקורונה עשית את אותו שטות, קצת פחות, הפעם שכללו עוד יותר. מה, נשארת ונשארת בסוף תקוע, פתחת גמח לטישיו, מה אפשר לעשות עם זה? אדם לא חושב, יש מלחמה באוקראינה, יש גם חנויות פעילות שם, הקרבות הרבה יותר, מתים יותר מפה. אבל אנשים לא חושבים, וזה גם העדר. עכשיו, לא דבר בגנות של אף אחד, אבל כן בשביל להתחיל לעצור. פרנס, אתה שם לב שהציבור מתנהל בצו התבהלה, יש אפילו תשוקה לתבהלה. תבהיל אותי קצת, תטריף אותי, זרוק אותי מהמוח של עצמי, שאני אפעל בשיגעון מוחלט. אדם, תעצור, אם יש פתרון, הוא נמצא פנימה, לא בחוץ. הוא נמצא בהתכנסות, לתוך המוח, שם יש קדושה. הרבינו אומר שאדם יכול לעמוד. אפילו עם שכל פשוט אחי, אפילו אחרי שפגם את מוחו, כל אדם פשוט יכול עם השכל שיש לו בתולדה, לעמוד נגד כל העולם הזה ותאוותיו. והיום התאווה השלטת זה תאוות הפחד. בימינו עכשיו ממש. תאוות הפחד. אתה יכול לעמוד עם שכל פשוט. רק אדם לא רוצה לעמוד עם השכל הפשוט. הוא מעדיף להיות חלק מהמון. ואז אתה רואה דבר נורא. כמובן שנוצר בזה מחסור, בלגן, כן? אני מביא את זה רק כדוגמה. שהבעיה האמיתית, הפחד האמיתי, זה לאבד את הישיב הדעת. ולמה חשוב להגיד את זה? זה חוזר מה שדיברנו וזה כל כך חשוב, כל כך חשוב. מה הנזק שלנו? מה מבלבל אותנו? שומרים לנו כל מיני סיבות לפחד מדברים שאנחנו לא יכולים להציל את עצמנו מהם. איפה האדם יוצא מדעתו? שהוא מפחד מדברים שהוא לא יכול לאמת אותם, והוא לא יכול, גם אין לו הוראה ברורה מה לעשות. הרי אתה יודע, יש לך הוראות מה צריכים לעשות בשעת הזקה, מה צריך לעשות באופן כללי, ברמת ההשתדלות, יש לך את התפקיד שלך, אל תסתובב בחוץ, תעשה מה שאתה יכול. די ברור, ודי מצומצם מה שאתה יכול לעשות. אבל מעבר לזה, שימו לב שבדרך כלל כל התבהלות מגיעות לא ממש קשור מה אני יכול לעשות, אלא מה שאתה לא יכול לעשות. לך תדע. ואז קונספירציות. ומאיפה זה יגיע לנו? ואנחנו לא יודעים מה, ואומרים ש... וככל שיותר יוצרים לך תחזיות למה שאתה לא יכול להתמודד איתו, ככה אנשים יותר נלהבים לצרוך את המידע הזה, והתוצאה הישירה היא שאדם מאבד את הראש שלו. אדם מאבד את הראש שלו. מה שאין כן, כשאומרים לך, אני אגיד לך מה אתה כן יכול לעשות. משהו שאתה יכול להתמקד בו כדי להציל את עצמך וזה בידיך, זה תמיד יכול רק לחזק, זה לא יכול להבהיל אותך. שים לב, שאומרים לך מה לעשות, אז זה מרגיע אותך. אחד הדרכות שעושים במצבים של רעידת אדמה או כל מצבי חירום,
אנשים שמתומכים, שהתפקיד שלהם זה להציל את האנשים מלהגיע לבעלה, למנוסה המונית, ולאבד את הראש, זה להתחיל לשאול שאלות, או לתת לאנשים הוראות פרקטיות, מעשיות. אתה תעמוד פה, תעשה זה, אתה תנווט פה זה, אתה תספור שכולם נמצאים. לא כי צריכים דווקא את כל הכוחות בשטח, אלא כדי שאנשים לא ייכנסו לבעלה, תן לו תפקיד. ברגע שהוא יוצא משהו רגוע, ככה הנפש שלנו בנויה. אנחנו ברוך השם, יש לנו את כל האוצרות ואת כל הכלים להתמודד, אם רק נסכים לשמוע. הבעיה שאדם זונח את הכלים האלה, מתחיל לשמוע בחוץ. את מה שהוא לא יכול להתמודד עם זה. אומרים שאולי נעשה ככה, אולי נעשה ככה, ואולי ככה, מה זה יעזור לך? מהו הדבר שבאמת כן אפשר להתחזק איתו, שהוא באמת מקד מאוד? אז הזכרנו את המילה הפלאית שנקראת יישוב הדעת. לפני שהם שואלים, איך זוכים ליישוב הדעת? שנייה, יישוב הדעת. למה כזה חשוב יישוב הדעת? כי אם יש מה שיכול להציל אותך, ואת האמונה שלך זה יישוב הדעת. אמונה הולך עם יישוב הדעת. אי אפשר לקנות אמונה בלי יישוב הדעת. אמונה נותנת יישוב הדעת, אבל בלי יישוב הדעת אדם אין לו אמונה. כי הוא מחפש את הכל חוץ מאת האמונה שלו. הוא לא, הוא שוכח שיש לו אמונה. כמו שהבן אומר, יש משל שאומר שאדם בבעלה, מתי שיש שריפה, אז אומר, זה, לא זוכר את הלשון שם, אבל הוא אומר שאחד זה טעות וזה יבלת גדולה, שכשאדם מתוך בשעה שיש שריפה, אז הוא חוטף דברים מכל הבעל היד, בסוף יתברר שהוא חוטף את כל מה שלא צריך, כל הדברים לא חיוניים. תופס דברים לא חיוניים. אם כל לחטוף את הדבר החיוני, הוא חוטף את הלא חיוני, סוחב על עצמו עד אפס מקום, ובסוף מה? וזו התופעה. שכשקורה משהו, אנשים עסוקים בכל מה שמסביב. אבל היופי והנס שלנו, וזה הנחמה שאפשר להתחזק, וזה מה יכול למקד אותנו. שלאדם יש במה להתמקד כדי ליישב את דעתו. יש לו ג' מוכין חוכמה מן הדעת, יש לו שכל בתוך הראש. יש לו משכן בתוך המוח. אם אתה לא נותן לכל דבר לפרוץ לתוך המשכן הזה, ואתה מתמקד אפילו קצת במשכן של המוח, כבר זה מעניק ביטחון ושלווה, וזה כבר מייצר קדושה, ואני חוזר דווקא למילה קדושה. כי אם לא, אופם, יש פה מלחמה על הקדושה. זה לא סתם. זה שיש שמחבלים מנסים לפרוץ ליישובים, זה המלחמה הגשמית. המלחמה הרוחנית, שהיא גם נפשית, פסיכולוגית והכל, היא במקביל לזה, ממש בתוך האירוע הזה. לפרוץ למוחות, לגרום לבעלה במוחות, לאבד את הראש. ואנשים שיכולים להכריע את הכף בתפילות, בדיבור עם השם, בלימוד זכות, ובעצם היישוב הדעת לא עושים את זה בגלל שהם מבועלים. רבן אמר, למה אתם מעניחים לקדוש ברוך הוא לגזור גזרות? תדברו איתו כל הזמן, בהתבודדות. אבל אדם, מי עושה את זה? יש כאלה שעושים בתמימות ופשיטות. אדם לא יכול להתבודד, הוא באמצע לדבר עם כולם על מה שהולך להיות, על מה שזה, והם אומרים ש... וכל מדבר עם השם, כי זה דווקא, אפילו מישהו הרבה מאוד שירה כן מתבודד. כי הוא אומר, כן, אבל מה אני יכול לעשות כנגד כל הטילים האלה, כנגד אני אדם כזה קטן, פגום. בטח גם הערבה שלי של הושענא רבה לא עבדה, כי הנה, אתה רואה, דפקנו את הערבה, ועכשיו טילים, מה עם הערבה, אולי זה לא עבד? קודם לחשוב מחשבה הפוכה, אולי הקדוש ברוך הוא עלינו. שהדבר הזה שאנחנו לא יודעים מה עוד יכול להיות, רגע אחרי שאנחנו החזקנו את כלי הנשק ביד, את כל ארבע מינים והערבות, אנחנו לא מבינים כלום. עכשיו יש את המלחמה הזאת שיש את הכוח של עם ישראל, נכון שקורה מה שקורה. אתה יודע מה המערכה? אתה לא יודע מה המערכה, אז איך אתה יודע מה, האם יש פה ניסים או אין ניסים? חליל, ודאי שיש ניסים, יש הרבה, כבר עכשיו סיפורים של ניסים, אבל אנחנו לא מסתכלים, לא שופטים, כבר אמרנו. נחזור לעניין. יש מצבים שבהם, כשאתה רוצה לדעת מה לעשות, זה קשה מאוד. הדרך הכי טובה לדעת מה לעשות זה כל מה שאתה מרגיש, כל משוב שמגיע לך לעשות משהו מסוים, תעשה הפוך מההוראות. אם תעשה הפוך מההוראות, הצלת את חייך. תעשה הפוך מההוראות. אדם שנוסע באנגליה עם אוטו, והוא ישראלי או שהוא כל תושב, כל מדינה אחרת, ששם הנהג יושב בצד שמאל של הרכב, אם אני זוכר עדיין בצד ה-70, נכון? ופתאום הוא צריך הכל להפוך את הראש שלו, אומרים לו, תקשיב, כל מה שאתה רוצה באופן טבעי לעשות, תהפוך, תעשה הפוך מההיגיון, כן? קצת קשה, אבל זה הפתרון היחיד. יש רוח מסוימת. מה שאתה מרגיש שמגיע בחוץ, תעצור שנייה, זה צריך להיות הפוך כנראה. צריך להיות הפוך. הפוך, כי העולם תמיד ישדר לך עכשיו את הדבר הפוך מהאמונה. הפוך מהישב הדעת. זה לא שעכשיו, טוב, אמרו לך להיכנס למקלט, צא מהמקלט. לא, אני לא מדבר על זה, אני מדבר על תנועת הנפש. הנפש אומרת, בוא נשמע מה... חכה, תעצור שנייה, תשאל את עצמך אם אתה רוצה לשמוע. ולמה אתה רוצה לשמוע? או אם שמעת משהו ואתה מרגיש, תעצור שנייה את הרגש. הרגשת. יכול להיות שאתה רוצה להרגיש את ההרגשה הזאת, אתה לא חייב לקבל את ההרגשה הזאת. ובוא, אני רוצה להתמקד פה בנקודה שהיא מאוד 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 מעשית. פועלת פלא. אדם חושב לעצמו, אין לי יישוב הדעת. אני לא יודע, יש לי תאווה גם לשמוע את כל מה שקורה, וגם לשמוע בלי קשר, ואני שומע כל הלילה מטוסים, אנשים לא צריכים לרדם בלילה. יש לו מופע אורקולי, שבאופק ובראש, הוא שומע קולות כאלה, ואתה יודע, שאדם רק שומע קולות ולא רואה דברים,
המוח צריך כאלה ציורים בלילה, ומסוקים, ומזלטים, ומטוסים, ומה עוד? אפילו לא יודע מה, הוא שומע כל מיני סוגים של קולות שאף פעם לא שמע. קולות, קולות, ובומים, רחוקים וקרובים, הוא צייר לעצמו שכל הרחוק כבר נחרב, ורסיסים נופלים לו על הבית. יכול להיות שהמצב, מצב לא פשוט, בלי שום ספק. והוא לא יכול להירדם בלילה. אה? ואומר לך, תגיד, איך אתה מדבר איתי על יישוב הדעת? אני לא, אין לי יישוב הדעת כרגע. טעות. יישוב הדעת זה לא דמות עכשיו, אתה צריך לצור את הדמות, את הפרופיל של יישוב הדעת. אתה צריך להשיג כמה דקות של יישוב הדעת. אתה יכול להשיג כמה דקות של יישוב הדעת? כן. תתנתק לכמה דקות מה שקורה, תלשום עמוק, תתמקד באיזה לימוד פשוט, או בעשייה, או בשיחת חברים, או אפילו בנשימות, אם אתה יכול לעשות כלום, או בניגון. כמה דקות. כבר אתה מתחיל להרגיש איזה פיסה, איזה אי של שפיות מתחיל להיווצר מתחת לכפות הרגליים. אתה גם מתחיל להרגיש קצת אולי את מתיקות המוח, כמו שרבנו קורא לזה, לטעום את המתיקות של המוחים שלך. מתיקות המוח, למוח יש יכולת להמתיק את כל האיברים. למוח של יהודי יש את היכולת להמתיק את כל הדינים. אתה יכול להמתיק את הדינים מעליך ומעל הסביבה שלך. אתה יכול לעשות מתוק. מתוק זה לא שאתה חי באופוריה. מתוק זה בדיוק הפוך מהבעלה. זה שיש רועה לעם ישראל. שיש בעל הבית לעולם. שהעולם הוא לא הפקר. שיש עליה עכשיו השגחה פרטית. וזאת אמת ברורה שכל אחד אדם יכול לראות את זה בחוש. יש שתי עולמות, בדרך כלל אנחנו רואים אותם, עולם אחד בחוץ, עולם בלי אמונה, עולם עם אמונה. היום זה מתקרב מאוד, זה קרב על הבית. אתה מרגיש, או שאתה מוציא את המחשבה מהיישוב הדעת, אתה נמצא בעולם בלי האמונה, בלי בעל הבית, או שאתה חוזר פנימה ואתה רואה שיש כן בעל הבית. זה שני אירועים שקורים באותו אירוע. אותו אירוע יכול להיות בו אירוע חיצוני, שאין בעל הבית, זה הפקר מוחלט, איש הישר בעיניו יעשה, כאוס ברחובות, או שאתה קצת מודד מתוך הבלבול פנימה, אתה פוגש שיש בעל הבית. אולי יש דברים נשמעים קצת מופשטים, אבל רק עם התנסות אישית אדם יכול לחוות אותם. אדם יכול לקבל בהירות של אמונה וחוויית אמונה חזקה בתוך זמן קצר מאוד. אם הוא מתמקד פנימה, אם הוא עוזב את המסביבה, נכנס פנימה בלי לנות תשובות לשום דבר, נכנס אולי איזה ספר, אולי עושה עצמו חצי שעה שם סטופר, לא מתענים בכלום. יישוב הדעת. פתאום אתה מרגיש שאתה קרוב מאוד ליישוב הדעת. זה קרוב אליך הדבר מאוד. הדברים קרובים מאוד אליך כי זה כאן. אין לך לב לברוח ואולי זה מאוד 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 מתאים בכלל, עם המושג הזה של אין לנו מי להישען, ועם כל החוויה הכללית, אנשים אומרים, את ההרגשה שלהם הנוראית היא, שאין איפה לברוח. בוא נדבר קצת את הזוועות, מה שעה, כמה דיברנו כבר? מה? צריך כבר מים. אז זה עוד איזה 2-3 דקות. מה שעה? 2:00 לשבע. או, שבע כבר. טוב, בואו נדלג על מהדורת שבע, ונמשיך. יש לך כל דקה עכשיו, לא צריכים לך כזה שבע. מה אמרנו? נדבר על הזוועות. על הזוועות, אנשים, יש את הרגשה, לאיפה נברח? איפה? זה לא מלחמה שם. אתה שומע שיש גם מחבלים שמסתובבים. אולי יש גם בצפון. ארצות הברית מגיעה מהים כדי לעזור, למה הם באים לעזור? יש את איראן. עכשיו כולם נבין, גם מבינים גדולים בנושאים פוליטיים ומלחמה אזורית, יש כולם פרשנים צבאיים, את הארץ מלאה פרשנים צבאיים, המקוואות קורסות מדיוני חוץ ובאמת, ניתוחים אסטרטגיים, מדהים. חבל רק מהיום צריכים לשלוח את בחירי השב"כ לטבול כל בוקר המקווה, זו סגולה נפלאה לצלם כל, פעם הבאה שהם יטבולו מקווה כל יום, ידעו מראש את כל התוכנית של החמאס. למה אני צריך לדעת את זה אחר כך? מראש, דברים כאלה יודעים מראש. אנשים מזופניק כבר ידעו את זה הרבה זמן לפניכם. וגם היהודים צריכים, בדיוק מה צריכים לעשות. השם יצילנו. אבל בתוך כל זה אדם מרגיש, לאיפה נברח? לאיפה נברח? וזו הרגשה מאוד נכונה. אין לאיפה לברוח. כי בריחה זה התחילה של הנפילה. למה אתה בורח? אם כבר לברוח זה פנים. לברוח להשם, מה זה לברוח להשם? מה הבעיה במשפט לברוח להשם? כי אדם לא יודע איך בורחים להשם. תברוח אל השם, איפה השם נמצא? ימינה או שמאל? מה אני צריך לקבל על עצמי כדי לברוח אל השם? איפה הוא נמצא? אני כבר דתי, אני כבר חזרתי בתשובה, מה אני אעשה? הוא מסכן, אתה יודע, הוא יכול לקחת ציצית, אז לפחות יש לו לברוח על השם, הוא לוקח כיפה, הוא אומר שמע ישראל, מה אני אגיד? ציצית יש לי, כיפה יש לי, שמע ישראל אמרתי. נגיד עוד פעם, בא, קבל, אז איך בורחים אל השם? קצת חסר אולי, חיצים מכוונים. בשיחה, אבל הוא מוכן לעשות אותו. או, אצלי, צריך לעשות חץ, תברח אל השם, דיינו כאן. עזוב את הבחוץ, אין לאיפה לברוח, כנס פנימה. אתה יכול למצוא אותו בפנים. תברח כבר מכל השם, יש עולם מבחוץ, שם אין מוצא, נכון? סוגרים עלינו. מדייקים אותך.
אין לך לאיפה לברוח. אומרים לך, תעזוב, תעזוב כבר את העולם הזה. ואני אומר את זה, בואו מוריד רגע, הרמה הכי פרקטית. זה ברמה פסיכולוגית. שאדם נמצא במצב שמשהו שאוהב אותו, שהוא חווה פחד, בהכרח שמשהו שאוהב אותו החוצה. הוא עושה סיורים סביב המוח שלו, הוא מריץ בראש ציורים, הוא שואל את עצמו, מה יהיה? מה יהיה? הוא מרגיש באוויר כאילו יש חלל. כי יש פחד, מרגיש כאילו מישהו שאהב את כל החום מהאוויר, כאילו הכל קר, ריק, רחובות ריקים, המדפים ריקים. עוד דקה כבר לא יהיה עדכונים, לא ידע מה קורה. מישהו אמר לי שאומרים שעוד מעט ייפול כל הרשת וכל הזה ייפול, תקנה טרזיסטור, כי אולי לא יהיה עדכונים. דבר ראשון, רווח אחד יהיה לנו ודאי. כל הפייק לא נשמע כבר, וכל הדמיונות לא תוכל לשמוע, לא יהיה מי שישגע את השכל, אולי זה תחילת הישועה, שלא יהיה מעלת, אולי זה תחילת הישועה, אנשים כל כך כל כך מכורים, כולנו, כן, מכורים כל אחד לפי בחינתו, עד כדי כך שבתי שמולו, אולי יבטלו את הקשקשת, אבל יש פחד נוראי, מה נעשה בלי הקשקשת, בלי הפחד הנורא שעושים עליהם. לפחד שלא יהיה לי פחד. לפחד שלא יהיה לי פחד. שם פחדו פחד, לא היה פחד, כתוב בתהילים, כן? לא היה פחד, הם פחדו, מה יהיה פחד, מה, איפה, אני לא יודע מה לפחד, שם ישמור אצלי, אני לא יודע מה לפחד. השנייה, שיש פחד, בהכרח אתה מוקד בחוץ. תראה, שמעת מה קרה, שמעת מה עבר עליהם, וקרו דברים נוראים, נכון. אבל כבר אמרנו אתמול, אנחנו מוקדים להציל את החיים. אז למה אתה יוצא החוצה? למה אתה יוצא החוצה? אז למה אתה מחפש במקום שאין מוצא את המוצא? כנס פנימה, ויש לך, זה נקודה, אתה יכול להיכנס פנימה ולשאוב בתיקות המוחים, להתבצר, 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 זה לא להתעלם. הפוך, אם יש מקום לשאוב משם ביטחון, זה רק בפנים. אתה יכול להיכנס פנימה, ושם אתה יכול לשאוב ביטחון. איך אתה שאוב ביטחון בפנים? מחשבות אולי, זה קצת קשה לאנשים, קודם כל, או מעשים, או דיבורים בעקבותיהם יכול גם לבוא מחשבות שפויות. בדיוק אומרים נושא. אדם צריך למצוא עצמו יישוב הדעת. יישוב הדעת, תחפש לך איזה סדר, עשינו קצת את הסדר פה, קצת בשביל איזה יישוב הדעת, מיוחד עכשיו, שאנשים לא יודעים מה קורה איתם, אני חושב שזה כולם. זה קשה מאוד, כי אדם אומר, תגיד לי מה לעשות, אנשים מתגעגעים לעבודה, ללימודים, העיקר זה לא להיות במצב הלא ברור הזה. והקטע שהולכים למנהיגים, המנהיגים לא יודעים כלום. איזה מנהיגים, כן? מנהיגים. לא יודעים מה להגיד, מה נגיד, אין לנו מה להגיד, באמת לא יודעים. המנהיגים עצמם צריכים, בטח הם מתקשרים בלילה איזה פסיכולוג שיעזור לו. הרפואה שלנו, תצמד למשהו. שוב הדעת, סתום את האוזניים שלך מכל נשמות שווא, ובעיקר, בעיקר, איים של שפיות. אי של שפיות יכול לעשות תמצא דיבורים של תורה ותפילה, עיסוקים גשמיים אפילו פשוטים, לעשות דברים, אבל להתבצר פנימה בקדושת המוחים, ולזכור את הנקודה הזאת שיש מלחמה גדולה מאוד על הבית, על המוח שלך. כשאתה זוכר את זה, אתה עובר מהגנה להתקפה. במקום להיות אומלל, מוכה, אתה יודע, שורד, אתה הופך ללוחם. וזה, צריכים לזכור, כי אנחנו, יש מלא מלא גיס חמישי בינינו, לא ערבים, ישראלים רק. הרבה אנשים חסרי ישיבה דעת, פרוצי מוחים, שמבלבלים את השכל פשוט. הם לא אנשים רעים, פשוט הם פססות מתגלגלות, בור מתגלגל ברשות הרבים. הוא מסתובב ורק זורע את הבלבול שלו על כל העולם. אתה יכול לכוון אותם, אתה רוצה להגיד, שמע, אני לא רוצה לשמוע את הדברים האלה, תפסיק לשגל את השכל. זה לא הנקודה מה אתה שומע, מה אתה לא שומע, זה הגן, גם ההלך הזה, התבוסתני. אתה שומע, מה יהיה? ואמרתי, הדוגמה החיצונית היא שאנשים רצים להצטייד, זה פשוט חלק מהמכה הזאת. זה לא אנשים, כולם נסחפים בעדר, אבל צריכים לשים את זה כתמרור. משפט לסיום. אם אנחנו רוצים להתמקד במשהו שבאמת יכול להחזיר את השפיות, אמרנו שגם אתמול. תתמקד במשימה אחרת, מאוד קשה להתמקד, אתה יודע, קשה מאוד להילחם. קשה מאוד גם להגן לעצמך שאתה לא ממוקד. מה האויב רוצה? אוקיי, אז מה האויב רוצה? סמן לעצמך את המטרה. הוא רוצה לקחת לי את הראש. הוא רוצה להפוך אותי למשוגע. הוא רוצה להפחיד אותי. כשאני זוכר את זה, אני אגן על הישיבה דעת. אני לא אתן לו את הדבר הזה. מתחבר למה שדיברנו, אבל בוא נחדד את זה. את זה אני לא מוכן לתת. כשאתה חושב על זה, הדבר הראשון, אתה תדע איפה להשיג את המחסום. איפה שאני הולך לעשות מעשה שהוא מעשה שיגעון, אני לא עושה אותו. הלכתי לחנות עכשיו. אני רואה לפניי תור עם עשרות, כאילו חייתי פסחה, רמות של ביצים. קניתי שתי תבניות ביצים, כל אחד יעשה את זה, בדרך כלל אני קונה בצריכה הרגילה שתי תבניות ביצים. אבל עוד מעט יבואו המשוגעים ויקנו עוד 30 תבניות. בסדר, מה לעשות, אני אהיה חלק מהמשוגעים. 20 חבילות נייר טואלט. הוא יעשה מיגון לבית, אם רבי אותו, יעשה סגולה חדשה. עוטפים את הבית בנייר טואלט, ושמים על זה קצת, נו, שמים קצת על הטואלט, שמים את קצת שופכים ביצים,
כנראה צריכים הרבה ביצים כדי לזכור על, לזרוק על החמאסניקים, לא עוזר על זה, צריכים לזרוק, לזרוק ביצים. זה סגולה. אז תרגע, אל תעשה מעשים של חוסר יישוב הדעת, כי הטבע הוא שמתי שאתה עושה מעשים של חוסר יישוב הדעת, הוא מתחיל להרגיש כמו חסר יישוב הדעת. ומנגד, כשהוא פועל עם יישוב הדעת, זה לא קרה. אומרים בשם החזון איש, אני חושב שאומר שמי שיש לו כפייתיות כזאת, שהוא כל דקה קם לנעול את הדלת, לבדוק מדלת נעולה, הרפואה שלהם הוא רפואה מודרנית מדעת, וזה כן, כל הפסיכולוגים אומר את זה, לפני הרבה שנים. אז אל תקום, רפואה שלך אל תקום לוודא, אפילו על הצד שהדלת פתוחה. אבל אולי הדלת פתוחה, עדיף שהדלת תישאר פתוחה באותו לילה, ואתה תשאר עם דלת במוח סגורה, מאשר הדלת אולי תוודא פעם ה-200 שהיא סגורה, והדלת שלך תהיה פתוחה ופרוצה. ואותו דבר לגבי כל דבר, תרפה כבר. התפקיד שלנו לא לשמור על עצמנו, כי אנחנו לא יכולים. התפקיד שלנו לעשות את מה שהתורה מצווה ונשמרתם. התפקיד שלנו לשמור על השפיות שלנו, זה כן. ועל זה יש סייעתא דשמיא. שנזכה בעזרת השם, להתבצר בעמדות, להילחם למען עמנו, ולמען שלומנו, למען השכל שלנו, למען יישוב הדעת, למען העם שלנו. יש לך עם שלם, כל האיברים זה עם. אתה יודע, מתי אתה יודע שזה עם? שנכנס לפחד, הרגל הזאת רצה לפה, היד הזאת רצה לשם, המוח רף לשם, אתה עם! תנהיג את העם שלך ביישוב הדעת, תתחיל להנהיג את העם הזה ביישוב הדעת. אל תיתן לו לברוח, תמקד אותו. שנזכה.